שלום לכולם, היום אנחנו צוללות למסמכים שבוחנים שלב ממש מכריע במסע האקדמי, הכוונה כמובן לכתיבת הצעת המחקר לדוקטורט. ננסה להבין מה בעצם נדרש שם. בהחלט, ומה שחשוב להדגיש מההתחלה, והמסמכים האלה חוזרים על זה, זה שההצעה היא לא סתם עוד טופס, היא ממש שער הכניסה, קריטריון קבלה מרכזי, גם בארץ וגם בחו"ל. אי אפשר כאילו להתקבל בלעדיה. אז היא בעצם סוג של הצעת כוונות רשמית? אפשר להגיד הצעת כוונות או אפילו תוכנית עסקית למחקר, היא בוחנת אותך. אוקיי, אז המשימה שלנו היום היא באמת לפרק את התוכנית הזו, להבין מה הופך אותה למוצלחת, למשכנעת. בוא נתחיל מההתחלה. בחירת הנושא, זה נשמע כמו נקודה קריטית. הכי קריטית אולי, בהתחלה. החומרים מצביעים על 4 שיקולים עיקריים שצריך לאזן. הראשון, והוא די אינטואיטיבי, זה החיבור האישי. נושא שבאמת מעניין אותך, שתרצה, אתה יודע, לחיות איתו כמה שנים טובות. אבל עניין אישי זה לא הכל, נכון? המסמכים מדגישים עוד משהו. נכון מאוד. התשוקה לא מספיקה. השיקול השני הוא קיום ספרות מקצועית. חייבת להיות תשתית בסיס. אחרת אין על מה לבנות בעצם. בדיוק. אי אפשר להמציא את הגלגל כל פעם מחדש. וחייבים להראות שאתה מכיר את מה שנעשה כבר. ואז יש עוד 2 שיקולים, שהם אולי יותר פרגמטיים. אוקיי. השלישי זה היתכנות מעשית. האם בכלל אפשר לאסוף את הנתונים, יש גישה לאנשים, למסמכים? זה מחזיר לקרקע, מה שנקרא. לגמרי. והרביעי, שאולי חשיבה לטווח ארוך יותר, זה הפוטנציאל העתידי. המסמכים מציינים, וזה מעניין, שהנושא הזה יכול להגדיר אותך מקצועית. אתה תהיה מזוהה איתו. וואו, אז זה יוצר סוג של מתח, לא? בין מה שהלב רוצה, לבין מה שאפשרי, ומה שכדאי אסטרטגית? בדיוק. המתח הזה הוא חלק מהעניין, וההצעה בעצם מכריחה אותך למצוא את האיזון הזה, כבר על ההתחלה. טוב, אז בואו נדבר על המבנה של ההצעה עצמה. איך היא אמורה להיראות? אוקיי, אז לפי המקורות זה מתחיל בדרך כלל עם מבוא. לא רק הגדרות יבשות, אלא גם רקע קצר, והכי חשוב במבוא, הרציונל. למה המחקר הזה חשוב? מה הוא אמור לתרום? וגם הקשר האישי, הזכרת קודם, כדאי לציין אותו. כן, כתוב שזה מומלץ, זה מוסיף איזושהי אמינות, מראה מחויבות לנושא. הבנתי. ואחרי למה מגיע המה. בדיוק, מטרת המחקר ומיד אחריה שאלות המחקר. כאן צריך להיות מאוד מדויקים. השאלות הן בעצם ההבטחה שלך. בסוף הדוקטורט תבדקו אם ענית עליהן. זה ממש כמו חוזה. חוזה מחקרי, אהבתי. כן, ואז מגיע החלק התיאורטי הכבד, סקירת הספרות. שזה לא רק רשימה של ספרים, נכון? ממש לא. זו ההזדמנות שלך להראות שאתה שולט בתחום, שאתה יודע איפה המחקר שלך ממוקם ביחס למה שכבר ידוע, והיא חייבת להיות עדכנית ומקיפה ככל האפשר. זה הבסיס התיאורטי שעליו הכל נשען. אוקיי. ואז, אחרי התיאוריה, מגיע החלק של האיך, המתודולוגיה. נכון מאוד. פרק המתודולוגיה, זה החלק שמסביר בדיוק איך אתה מתכוון לענות על שאלות המחקר שהצגת. זה אומר לפרט על האוכלוסייה, איך תבחר את המדגם, באילו כלים תשתמש, שאלונים, רעיונות, תצפיות. כמותי, איכותני. בדיוק. השיטה תמותית, איכותנית, משולבת, צריך לתאר את כל נוהל המחקר, שלב אחרי שלב, וגם כמובן איך תנתח את הנתונים שתאסוף. הפירוט כאן הוא קריטי לשכנוע. זה בעצם מראה שהתוכנית שלך היא לא רק רעיון יפה, אלא משהו שאפשר ליישם. בדיוק. זה כמו להראות את התוכניות האדריכליות המפורטות של הבניין, לא רק סקיצה. ולבסוף הרשימה הזו שתמיד קצת מאיימת, ביבליוגרפיה. כן, מסודרת לפי כללי הציטוט, למשל APA. זו לא רק רשימה טכנית, זה גם מעיד על היקף העבודה המקדימה שלך. נקודה מעניינת שהמסמכים מעלים היא כמה זמן כל התהליך הזה של כתיבת ההצעה לוקח. נכון. מדברים שם על בין חודש ל3 חודשים של עבודה די אינטנסיבית. זה לא מעט זמן, שמושקע עוד לפני שהמחקר עצמו בכלל התחיל. לגמרי. וזה רק מדגיש כמה השלב הזה של התכנון הוא יסודי וחשוב. ההצעה היא באמת התשתית לכל הבניין. אז אם אנחנו מסכמות רגע, מה בעצם למדנו מהצלילה הזו לחומרים? שהצעת המחקר היא הרבה יותר ממסמך פורמלי, עם מין שילוב כזה של תשוקה אישית עם תכנון מאוד קפדני. נכון. זה שילוב של חזון, יכולת אינטלקטואלית ותכנון פרקטי.
להסתכל פנימה וגם החוצה. היא בעצם המפה והמצפן למסע הזה של הדוקטורט. בדיוק. וזה מעלה אצלי עוד מחשבה, שקשורה לשיקול הרביעי שהזכרנו, הזיהוי העתידי עם הנושא. החומרים מציינים שזה קורה הרבה, שהנושא הראשוני מגדיר אותך. כן. השאלה היא, עד כמה זה באמת צריך להיות ככה? עד כמה הבחירה הראשונית הזו, שנעשית אולי בתנאים מסוימים, אמורה לקבע קריירה שלמה? מעניין. האם יש מקום אחר כך לגמישות, להתפתחות, לכיוונים אחרים? זו בדיוק השאלה. האם המערכת האקדמית מאפשרת את הגמישות הזו, או שהבחירה הראשונית קצת נועלת? נקודה למחשבה להמשך.